בין שלוש נקודות עובר קו מפותל אחד. השנה 2019. אני במרוץ נגד הזקנה. העליתי ספר ילדים שכתבתי לאמזון בארבע שפות. לא אכפת לך מה יגידו עלייך, מה יחשבו עלייך. את, יש לך מנוע פעיל, צעיר, יצירתי. את חייבת להמשיך לרוץ. אני חושבת שזה ברכה. לא רק לך, כי את תורמת לקהילה, לחברה. את דוגמה ממש. השתתפתי בפרויקט תיעוד של דמויות שפרצו שביל בקריית טבעון. פשוט נפלא עד שהגעתי שומר עברי על סוס לבן בלילה שחור. שאי אפשר לעצור את הזקנה, הרי זה חלק החיים, זה חלק מהחיים. חיים הם מה שנקרא מעגליים, מאפר באת ומאפר תשוב. אתה מתחיל צעיר ואתה מסיים את זה מבוגר. אבל כל תהליך המחזוריות הזה הוא טוב בגלל שיש בו כל הזמן חידוש. דור הולך ודור בא. עשר שנים אני נוברת בקורות משפחתי. הזה של שימור הזיכרון הפך להיות ממש אצלי, אני לא יכולה להגיד, כמעט אובססיבי. וכך אני מרחיבה את הסיפור האישי.
כי אני מביאה את הסיפור האישי על רקע הסיפור הלאומי, הסיפור שאתה מספר, מתחבר לסיפורים אחרים. והוא הופך לסיפור הכללי שלנו. כן, הוא הופך לסיפור תולדות עם ישראל שלנו, דרך הסיפורים האישיים. את למדת עליי משהו מהקטע הזה של התיעוד פה. אני לומדת, נראה לי, כן, שבדיעבד אולי אחרי מותו, את הבנת הרבה יותר, למדת הרבה יותר על זה כמה שאבא שלך חסר לך מאשר כשהוא היה בערוב ימיו, וכמו שאת אומרת, לא שאלת אותו מספיק. ובאמת את גם כן נכנסת לסוג מסוים של אובססיה להנציח אותו בכל דרך או כלי אפשרי שיש לך, אפילו למדת קולנוע בשביל, כדי להסריט עליו סרט.